היי חברים, שמעון אלקין, מהנדס אפליקציה מסיסטמטיקס. בואו נראה מה הבאתי לכם היום. היום אני אראה לכם כיצד ניתן לעבוד עם ה-Parallel Computing Toolbox שלנו. ה-Parallel Computing Toolbox מאפשר לעשות עבודה במקביל. העבודה במקביל יכולה להתבצע על מחשב שלי נמצא בו, זאת אומרת, יש לי מחשב עם כמה ליבות, לעבוד על כמה ליבות במקום על ליבה אחת, או אם אני רוצה לעבוד עם שרתים או עננים ודברים כאלה. היום אנחנו נדבר רק על עבודה על המחשב המקומי שלי, או ה-Working Station, הלוקלי. מי שרוצה לשאול אותי עוד שאלות לגבי הדברים המתקדמים או שאלות שקשורות לסרטון הזה, יש לכם את המייל שלי. אני אצרף גם לסרטון הזה כל מיני קישורים שרלוונטיים, אני מקווה שמאוד יעזרו לכם. אז בואו נתחיל ונצלול קודם כל להגדרות. ההגדרות של MATLAB, שקשורות גם הם לעבודה במקביל, נמצאות תחת לשונית Home. יש לנו תחת Environment, Preferences. בתוך Preferences אנחנו ניגשים ל-Parallel Computing Toolbox, אלה הגדרות שקשורים לעבודה במקביל. רגע לפני שנתחיל לשנות ולראות מה ההגדרות האלה, קיימים שלושה דרכים נוספים. יש פקודה שנקראת Preferences, שהיא בגדול מריצה את הלחיצה קליק שמאלי על ה-Preferences. אצלי גם הוספתי Ctrl-Shift-P כדי להגיע להגדרות האלה. אם אנחנו רוצים להגיע ישירות להגדרות של עבודה במקביל, ניתן לעשות את זה עדיין על ידי לשונית Home Environment. יש לנו את ה Parallel, לוחצים על המשולש מטה, ו-Parallel Preferences. אפשרות רביעית, ואולי היותר נפוצה, יש שימוש פה בצד שמאל במשולש הקטן, Parallel Preferences, מה שמביא אותנו ישירות ל-Preferences וללשונית Parallel Computing Toolbox. אנחנו ראשית צריכים להחליט על איזה קלאסטר אנחנו עובדים, האם אנחנו עובדים על המחשב הזה, או אם אנחנו עובדים מול ענן או שרת. כרגע אנחנו עובדים על המחשב האישי שלנו, לכן יהיה פה Local. ההגדרות הבאות שאנחנו משחקים איתם היא כמות הפרוססים שאנחנו עובדים איתם. במטלאב לכל פרוסס אנחנו קוראים Worker. במקרה שלנו אנחנו עובדים 3, אצלכם ברירת המחדל אמורה להיות 2. אני אישית מעדיף 3, כי תמיד אחד אני משאיר ריק לטובת הקליינט. שתי צ'קבוקסים שאנחנו צריכים לשים לב אליהם, אחד זה automatically create a power pool when parallel keyboards are executed. במיוחד אם אני השתמשתי במילה שמורה שקשורה לפארלל פול או לפארלל טולבוקס, האם אני מאחורי הקלעים מתחיל לייצר את אותו פאר פול. בעצם אני אומר למטלאב, אני הולך עכשיו לעשות איזושהי פקודה שקשורה לעבודה במקביל, תעשה את העבודה המכינה הנדרשת כדי שאני אוכל לעבוד. צ'קבוקס שני זה אחרי כמה זמן שאני לא משתמש בפארלל פול, לסגור אותו. כרגע הם להגדרות הדיפולטיות שלנו. לחצנו על אפליי, אוקיי. אחרי שסיימנו להבין את ההגדרות, אנחנו נרצה לראות מה בעצם קורה כשאני מתחיל לייצר איזשהו פאר פול. האפשרות הראשונה זה P שווה לפארפול או רק לכתוב פארפול. במקרה שלי אני משייך את התוצאה הזאתי, או יותר נכון האובייקט של הפארפול, לתוך משתנה בשם V. אפשרות נוספת לעשות את זה, זה על ידי Start פארפול. אז יש לנו בעצם שורה שמבצעת קריאה לפארפול, יש לנו לחצן שקורא לפארפול, והאפשרות השלישית שמגיעה מתוך ההגדרות, ברגע שאני אריץ איזושהי פקודה שקשורה לעבודה במקביל, מטלאב מאחורי הקלעים, יתחיל לבנות לי את הפארפול. בואו נראה מה קורה כשאני מריץ את הפארפול. אני רואה שהוא מתחיל Start in PowerPool. במקרה שלנו אנחנו הגדרנו שאנחנו עובדים במקום הנוכחי, על המחשב שלנו. אז אני רואה את המילה Local שאומרת לי שאני עובד על המחשב האישי שלי. וברגע שיש לנו את הפארפול, אני מקבל פה סממנים כמו כמות הוורקרים שאני רוצה לעבוד איתם. אני רואה בעצם את ההגדרות שלי, Number of Workers. ו-Idle Time של 15 דקות. אני יכול לשנות את ההגדרות האלה באופן יזום על ידי הכנסת אותם פרמטרים שאני רוצה לתוך ה-Power Pool, כמו האם זה Local או Cluster אחר, כמות ה-Workerים, Idle Time Out 30 דקות. אני רואה שאני מייצר את אותו אובייקט רק עם ההגדרות שאני מכניס לתוך ה-Power Pool. אבל אם אני עכשיו עובד באיזושהי פונקציה או איזשהו פרויקט, אחרי אני בכלל יש לי איזשהו Power Pool מאחורי הקלעים, אני לא רוצה להיכנס פנימה ולהסתכל פה ויזואלית, אני רוצה שהמטלאב שלי ידע אם קיים או לא קיים. אז קיימת getCurrentPowerPool, GCP, פקודה, שאיתה אני יכול לדעת אם קיים לי או לא קיים לי. מכיוון שהדבר הזה הוא keyword שקשור לפארפול, אנחנו יכולים לשים פה disclaimer שאומר no create, ואומר שכשאני מריץ את הדבר הזה ולא קיים לי עכשיו איזשהו פארפול, הוא לא ייצר לי אותו. אני רואה שבמקרה הזה אני מקבל את כל הנתונים של הפארפול, אני גם רואה שבפארפול ה-idle time הוא היה 15 דקות, ואני רואה שמתוך ה-15 דקות אני נשאר לי עוד 5 דקות
עד שהפאורפול שלי עושה שדאון. אז ראינו שיש לנו פקודות כמו GCP שקוראות ובודקות מה הפאורפול הקיים. פקודות נוספות הן PAR4, SPMD וכל הרשימה נמצאת כאן. תכף אנחנו נראה כמה דוגמאות של מה אנחנו עושים עם הדברים האלה וכיצד זה בא באמת לעשות לנו את ההאצת ביצועים. אז ראינו שיש דרך אחת לחבות את הפאורפול, זה באמת לחכות ל-Idle Time Out. מקרה אחר אני יכול לעשות Delete לאותו PowerPool על ידי Get GCP No Create. אם אני מריץ את הפקודה הזאת, אני רואה שעכשיו הפאורפול שלי נכבה והוא לא קיים יותר. קיים פה מספר דוגמאות, אני רוצה שנסתכל כרגע על העבודה עם PAR4, Background Pool, אלה אולי הדברים היותר רלוונטיים כרגע לשלב של המתחילים. מי שרוצה להסתכל על דברים קצת יותר מתקדמים, תיכנסו לדוגמה של ה-Batch ול-After Reach, קיימים דוגמאות נוספות אחרות. בואו נתחיל עם הדוגמה הראשונה. אני רוצה להריץ פה איזשהו פוטרן למשוואה דיפרנציאלית ולעשות לדבר הזה פלוט. אנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה בפלוט רגיל, ואנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה על ידי ה-PAR4 ו-After Reach. בואו נריץ את הקוד הזה. F5 אנחנו נגיע עד לסוף הפקודות שמגיעות לעבודה עם PAR4. אנחנו נתקעים פה, הסיבה לכך היא כי אנחנו עד עכשיו לא השתמשנו בפארלל קומפיוטינג טולבוקס ואנחנו מייצרים את הפארפול מאחורי הקלעים. ברגע שסיימנו את הפארפול אנחנו רואים שהחישוב הזה לוקח כמה שניות ספורות. דוגמה אחרת שאני רוצה להיכנס אליה זה ה-Background Pool. זאת אומרת שברגע שאני מתחיל לעבוד עם הפארלל טולבוקס אני יכול עכשיו להתחיל לעשות דברים מאחורי הקלעים ולשחרר לבן אדם שעובד איתי עכשיו את הגוי. אז יש waiting bar, מי שמכיר במטלאב, זה ממש בר שאני מראה פה את ההתקדמות. אנחנו נרצה לראות את ההתקדמות בהתאם לכמות הפרוססים או בעצם כמות העדכונים שיש לי, והדבר הזה יעבוד עם פרפבל בבקגראונד פול. אנחנו נעשה פה איזשהו פאוזה עם איזשהו דיליי שהוא יהיה רנדומלי, ויהיה לנו את זה בעצם 30 פעם או N גדול פעמים. אם נריץ עוד פעם את הדבר הזה מאלף עטף על ידי Live Editor שלנו, נראה שאנחנו יכולים עדיין לזוז פה תוך כדי שהבר יתמלא לנו מאחורי הקלעים. נהדר. אני רק רוצה להזכיר לכם שיש אפשרות נוספת לעבוד עם הפאר. כל הדוגמאות שעברנו פה במקרה הקלאסטר המקומי שלנו, Process Base. קיימת אפשרות נוספת לעבוד Thread Base. מי ששואל את עצמו מה זה, למה ואיך אני יודע במה לבחור, יש לכם איך, למה ומתי לעשות את כל ההחלטות האלה. מי ששוב זה מעניין אותו ורוצה לדעת יותר, יש כאן כישורים שמתאימים לכך. כמובן אתם יכולים להיכנס ולדבר איתנו, אנחנו יותר מנשמח.